השחור איך קבע פתאום מאור רק אתמול היו שמיים איך אנחנו כבויי עיניים כי רק אתמול היו שמיים איך אנחנו כבויי שלוח אין לנו לאן לברוח זה מרגיש כל כך עמוק עם העשב המתוק כי רק אתמול היה כאן תחלת הכל פתאום אחרת כי רק אתמול היה כאן תחלת איך הכל פתאום אחרת כי תפסו את המשלוח אין לנו לאן לברוח כי תפסו את המשלוח שיש ובלי לבן כי רק אתמול היה כאן תחלת איך הכל פתאום אחרת כן רק אתמול היה כאן תחלת איך הכל פתאום אחרת כי תפסו את המשלוח אין לנו אין לנו לאן לברוח כי תעשו לנו את המשלוח One, two, three.